יום הזיכרון הישראלי-פלסטיני המכונה גם יום הזיכרון האלטרנטיבי, מזכיר לנו שכולנו בני אדם, יהודים וערבים, ישראלים ופלסטינים. חילונים ודתיים. אתה חייב תעמולה פשיסטית? אני רק אמרתי ש... שלום לך, שלום דפנה חוקן שיר, מארגנת טקס הזיכרון הישראלי-פלסטיני. שלום, שלום. דפנה, ספרי לנו על הרקע לפעילות שלכם. אנו רוצים להזכיר שמלחמות ואלימות הן טרגדיה לכולם. אבל הם תקפו אותנו. כן, ואולי בזה שלא תקפתם אותם הם חשו מותקפים. סליחה? אתה רוצה לחיות ואחר לא רוצה שתחיה. התנגשות אינטרסים. כאשר אתה חי, הוא חש מותקף. כמו שאנחנו חשנו מותקפים רק בגלל שהם תקפו אותנו. אבל הם באמת תקפו. אז מה? מה ההבדל אם זה באמת או לא? ההבדל הוא שהם... דפנה, מה הפרויקט הבא שלכם למען השלום וההבנה ההדדית בעולם? אנחנו מכינים עכשיו את יום השואה האלטרנטיבי. כלומר? אסור לשכוח שלכל טרגדיה יש שני צדדים. לנו היה קשה ולהם לא. כולם. תחשבי כמה זה נורא. שנים הם עובדים על תוכנית להשמדת כל היהודים. משקיעים סכומים עצומים במחנות, רכבות, ובעיקר אהבה. אהבה אינסופית לשנאת יהודים. אהבה זה היקום. כמעט מצליחים, כמעט. וברגע האחרון נכנסים הרוסים ואמריקנים ועושים הכל. שימו את עצמכם במקומם. אתם מדמיינים איזה שברון לב זה, שפתאום הם לא יכולים להרוג את כל היהודים. ואותנו מעניינת רק השואה שלנו. אבל להרוג את כל היהודים זה משהו רע. ומי שם אותנו לקבוע מה טוב ומה רע אל חנן? זה עניין של השקפה. זה כמו שאחד ועוד אחד הם שניים. ומי החליט שזה שניים ולא מאה? זה עניין של השקפה. ומי החליט שזה עניין של השקפה? זה עניין של השקפה. ומי החליט שמי החליט? זה מי שהחליט. מה? דפנה, מה אתם עושים כדי שיותר אנשים יבינו את הדברים, את עדינות ומורכבות ההשקפה השונה? האנשים שלנו עובדים עכשיו להכניס את התכנים האלה למערכת החינוך. כי בעצם מי החליט מה זה חינוך? אני. אני.